אני מאוד שמחה וגאה בנוכחותי כאן איתכם. אני ליוויתי את הפרויקט הזה, קשה לי להגיד לו פרויקט, חלק מהחיים, בוא نגיד. هذا جزء من حياة رافقني في شغلي في داخل البلدية، وكتير بسعدني ان انا موجودة معاكم اليوم، مع انه احنا اليوم بدنا نخلص المجموعة اللي موجودة اليوم، نخلص ونبلش مع مجموعة جديدة، بس المجموعة نفسها بعد ما انتهج دورها. מה שרציתי להגיד לכם שהקבוצה הזאת שמסיימת היום בפרלמנט נוער היא קבוצה שהולכת להמשיך ולא רק להפסיק היום. הם מפסיקים היום מבחינת כקבוצת פרלמנט נוער שעברה תהליך מסוים. עכשיו הם מתחילים את הדרך בדברים אחרים, מתחילים יחד כי יש להם עכשיו מטרות משותפות. הם יגישו לראש העיר בעזרת השם בחודש הבא, יגישו את התוכנית שלהם, מה הם רוצים לעשות עם הנוער בעכו. بتمنى لكم باسم قسم التربية والتعليم في بلدية عكا النجاح والاستمرارية دائما. عكا هي بلد مشتركة للعرب ولليهود مع بعض، حياتنا مستمرة مع بعض. انتم الشبيبة في داخل عكا، انتم مستقبل عكا اللي يثبت انه هي فيها حياة مشتركة. אני מאחלת לכם הצלחה ורוצה להזכיר לכם שעכו היא עיר משותפת, עיר שחיים בה אנשים מכל הגוונים, יהודים וערבים, דתות שונות, יש בה יהודים, מוסלמים, נוצרים ודרוזים. עכו יש בה כל העדות, גם מבחינת ביהדות יש את העדות השונות. עכו מקסימה, יש בה את העבר ויש בה את ההווה, ואנחנו מקווים לעתיד דרככם. אז תצליחו, תמשיכו להיפגש בנוכחות האנשים שהובילו אתכם, שזה הפורום להסכמה אזרחית, עם כל החבר'ה הנהדרים של המדריכים והמדריכות, הם אלה שיושבים בירושלים ובתל אביב יפו. אתם גם תיפגשו איתם בעתיד, אני מקווה שאתם תמשיכו לא רק להזמין אחד את השני לאוכל, אלא תזמינו גם כשיש לכם אירועים משמחים, תדברו יחד, תהיו יחד כל הזמן. בהצלחה לכולכם.